very much for your lovely attention and sorry for the inconvenience. Adesso rivoltare la votare. Sniha na Alexova, ani mena Elek Mechio, verma Vespa, Malon Termal. Ani Akraid, ala Kurkot, a Israeli. A šaf ani Atik, bif Mechem, eto Malon Shalanu. Mikumo, šel Malon Spa Termal, hu ideali. Belef Ayin, Lejat Aksatro, verma Janot Marfed. Ani je kolalo Mar, šel Anachnu, a Malon Agadol, Bejoter, ve Karlovi Vary. Ješvanu, a sorry, יש לנו 273 חדרים ברמות שונות מסוג קומפורט עד לסביטות מפוארות מסוג סופריור או לוקשירוס סביט. המוצר העיקרי שלנו הוא טיפולי ספא. לטיפולים רפואיים אנו משתמשים במים מינרליים טיפים מהמעיינות. טיפולי ספא מתמקדים בהפרעות במערכת עיכול, בעיות מטאבוליזם, טיפול בליקויי תנועה. בנוסף במלון יש קזינו, חנויות, בוטיקים, מרקחת וסניף דואר. כל שנה המלון שלנו מארח פסטיבל סרטים הבינלאומי. אנחנו יודעים ומבינים את רצונתם וצרכיו הספציפיים של כל לקוח ולקוח שלנו. ואנחנו בית מלון אקראית בקרלובי ברי שדובר עברית. תודה רבה לכם על תשומת הלב, ואני רוצה לאחל לכולנו שיתוף פעולה פורה. ואני עצמי מאחלת שלום לכלם ולכל עם ישראל. תודה רבה.